שלום אשר, בוא נראה איפה אתה נמצא עכשיו. אנחנו בפורטוגל. וואו, תראו מה יש בליסבון. אנחנו נמצאים, נראה לי זה, וואו, תראו איזה יפה זה. זה כאילו הכיכר שלהם. כיכר מאוד מאוד לתיירים. באנגלית אומרים טורסטי, שמשהו זה מאוד לתיירים. לא, זה אמצע פורטוגל. בפורטוגל יש פסלים, פשוט הרבה פסלים. וואלה, באמת, איך קוראים למקום הזה? לא הסתכלנו. אוקיי. זה כרטיס, ואף פעם מגלה כרטיס שאי אפשר לראות. הנה, עכשיו רואים. זה כרטיס של יורו אחד. יורו אחד, יאללה. אנחנו צריכים את המספרים האלה. 13 פורטוגזי. אוקיי, בוא נראה אם יש לנו. כמו מקודם, 13. 14. 20, נראה לי. 18. לא רואים כל כך בגלל היד, אבל אחר כך נראה לכם. 11, אוקיי, אז גרדנו במקום לא טוב. אבל 25. זאת אומרת ש... כרטיס לא מנצח. לא מנצח. אוקיי. טוב, יאללה ביי אשר. ביי. שרה, תגידי לי, למה אנחנו פה במקום הזה? אנחנו הולכים, יש לנו פה free tour, שזה טיול טיול? סיור. סיור, תודה. סיור חינם. ואנחנו הולכים לראות את כל המקומות פה בליסבון. הליכה בליסבון זה כמו אקסרסייז. וואו, תקשיבו, כל מקום פה זה הרים. כל מקום, זה נכון, אמרת שזה הולך להיות, זה הולך להיות קר, זה חם מאוד. אוקיי, ושרה הולך לעשות משהו לא חוקי. אבל אני רוצה לכם עליי עם הטלפון שלי, אז אני משאירה אותו פה. אני הולכת לנסות לטפס, על הדבר הזה. ומה שעשו פה כדי שלא יתפסו, עשו את זה קצת מעלייה, גם הדברים הקטנים האלה. שרה, אני לא חושב שבנו את זה שלא יתפסו, אבל... איפה השוטרים? פשוט בנו את זה ליופי. איפה השוטרים? הם לא פה עכשיו, הם הלכו. אז למה אתה לא רוצה שאני אתפס, לא? תעשי מה שאת רוצה. אם את מטפסת, זה טוב לסרטון, אז את יכולה לשבת שם למעלה, לידה. אני לא יודעת אם אני אצליח לעלות. זה טוב. יעיפו אותי? יעיפו אותנו מפורטוגל? אולי. טוב, בתחת אפשר לעלות פה, פשוט פוחדים פה. עולים עם הרגל, אבל... אני חושבת שכשאני אעלה, אנשים